שלום לכם וערב טוב. בעוד שבוע וחצי יתקיים טקס בת המצווה הראשון אי פעם בכותל המערבי. נשות הכותל שנאבקות בשנים האחרונות על הזכות להשוות את זכויותיהן לאלו של הגברים, פותחות היום בקמפיין שקורא לבנות ישראל שמגיעות למצוות, להיות החלוצות בנושא הזה ולבוא לכותל, לעלות לתורה. שלום לעורכת הדין ריקי שפירה רוזנברג מארגון נשות הכותל. ערב טוב גם לרב רונן נויבירט, מנכ"ל ארגון רבני בית הלל. שלום לשניכם. ריקי, נתחיל איתך. אז עד היום אתן באמת רשמתן לא מעט הישגים. נכון להיום אתן מגיעות לכותל, מתפללות בראש חודש. מה הסיבה לקמפיין החדש הזה דווקא עכשיו? אנחנו מרגישות שהגיע הזמן שנשים, בנות, יוכלו לעלות לתורה בכותל. הקריאה בתורה היא הדרך הבסיסית של בת להיכנס לעולם המבוגרים ביהדות. הקריאה בתורה היא הבסיס לקבלת התורה. ולכן אני חושבת שזה די מאוחר הזמן שבו בנות סוף סוף זוכות לעלות לתורה בכותל, כאשר בנים מזה שנים יש מפעל ענק של הנחת תפילין בכותל, בנים קוראים בתורה, ואני לא מבינה מדוע בנות לא יכולות לעשות את זה. אני חושבת שהשאלה היא מדוע רק עכשיו ולא קודם. הרב נויבירט, אתם פסקתם ממש לא מזמן שנשים יכולות לרקוד עם ספר התורה בשמחת תורה שנחגוג השבוע, אז למה לא גם לקרוא בספר התורה? אוקיי, אני אתחיל קודם כל בנקודת הנחה פשוטה. אנחנו ארגון אורתודוקסי, אני רב אורתודוקסי, רב של קהילה אורתודוקסית, ואנחנו מאוד מאמינים בקידום מעמד הנשים במסגרת היהדות, במסגרת ההלכה האורתודוקסית. אנחנו עושים את זה בפועל, הזכרת את הנושא של ההקפות שפרסמנו את זה לאחרונה, עסקנו בנושאים נוספים כמו אמירת קדיש יתומה ודרכים נוספות לערב נשים במסגרת החוויה היהודית. יתרה מכך, אנחנו ארגון הרבנים האורתודוקסי הראשון בעולם שכולל בתוכו נשים, ואנשים הם שותפות בארגון. אוקיי, את כל אלה הבנו, אבל אז למה נשים לא יכולות גם באמת לעלות לתורה, לקרוא בספר התורה? לכן, כמו שהקדמתי, אנחנו ארגון אורתודוקסי, וחלק מנקודת המוצא האורתודוקסית היא שאנחנו מתחילים, אנחנו שייכים לרצף היסטורי מסוים. ההלכה תמיד, כשמה כן, היא הולכת, היא תמיד מתכתבת עם צרכי הזמן, בוחנת את צרכי הזמן ומתקדמת, אבל היא עושה את זה עקב בצד אגודל, בצורה הדרגתית, וזה גם הכוח שלה. לכן גם ההלכה הזאת מלווה אותנו כבר במשך 3,000 ומשהו שנה מאז שקיבלנו תורה, כי אנחנו עומדים על רצף מסוים. ובמסגרת הרצף יש כללים לפסיקת ההלכה, אנחנו כמובן לא נפרוס כרגע את כולם. יש כללים ויש תקדימים ויש דרכים שבהם דברים מתקדמים. הדברים שעסקנו בהם, שהזכרתי אותם קודם, זה דברים שבהחלט יש להם תקדימים, יש להם ערך מבחינה הלכתית אורתודוקסית. אבל אתה יכול להסביר, נניח לאדם חילוני כמוני לצורך העניין, מה ההבדל אם אישה רוקדת עם ספר התורה לבין באמת הקריאה בספר? למה את זה יכולה ואת זה היא לא יכולה? יש, אגב, לפי דין הגמרא, אישה יכולה גם לעלות לתורה. אבל זה לא הנקודה. הנקודה היא מבחינת המנהגים, הקהילות. אין בזה איסור, אבל מבחינה הלכתית, הדבר הזה, בניגוד לדוגמה לאמירת קדיש או לקריאת מגילה לנשים, לדברים האלה מבחינה הלכתית, יש תקדימים ויש להם ערך הלכתי שהוא חלק מהמקורות. הנושא הזה, זה לא נושא שהוא אסור. אנחנו לא צריכים לבוא ולהילחם נגד זה, אבל זה גם נושא שמבחינה הלכתית הוא לא נמצא במסגרת אותו הרצף. עכשיו, אני מאוד מסכים שחייבים למצוא דרך לחגוג בצורה משמעותית לבנות בר מצווה, בת מצווה, צריך לעשות כל מאמץ. ויכול להיות שברבות השנים זה גם תהיה אחת מהאופציות, אבל נכון לעכשיו זה לא נמצא במסגרת הרצף. ריקי, אבל גם היום נערות צעירות שרוצות באמת לחגוג בר מצווה, ובכלל, יש שרי לכן את קשת רובינסון, אתם יכולות לקרוא שם בתורה, בקהל מעורב. למה בכל זאת אתן מתעקשות, כלומר, דווקא עכשיו להקדיש אזור מיוחד ספציפי למטרה הזו? אני רוצה לציין שאני אישה אורתודוקסית, אני חלק מקהילה אורתודוקסית. הבת שלי עלתה לתורה בתוך מניין אורתודוקסי בירושלים, כך שבכלל לא ברורה לי העמדה מדוע לפי ההלכה האורתודוקסית הדבר הזה לא אפשרי. אני חושבת שיש כבר רבנים אורתודוקסים רבים שפוסקים שהדבר למשל, הזה בהחלט... מי למשל, את יכולה לקרוא בשמות של רבנים אורתודוקסים הרב שפרבר, הרב דניאל שפרבר, שהוא מומחה בהלכה, הוא הוציא ספרי הלכה מלומדים, הוא חתן פרס ישראל, הוא גם פרופסור לתלמוד, והוא פוסק שנשים
נשים יכולות לקרוא בתורה ולעלות לתורה. לכן אני מתפלה על עמדת בית הלל. אני חושבת שבית הלל עם הארגון הראשון שהיה צריך לתמוך במהלך שלנו, שמעודד באמת בנות לעשות בת מצווה משמעותית, להתקרב ליהדות, במקום הבת מצווה שהיא חסרת תוכן, שהיא לא מאפשרת לבנות באמת לעבור תהליך משמעותי. אנחנו מציעות אלטרנטיבה שמקרבת בנות ליהדות. יש בנות שבשבילם אולי זה אפילו ההזדמנות הראשונה, והיחידה בחייהם לפגוש בספר התורה. ואני חושבת שזה עצוב מאוד שדווקא רבנים מונעים זאת מהם. טוב, ובטח הוויכוח הזה עוד יימשך ככה לא מעט זמן. אנחנו מודים לשניכם שבאתם אלינו לאולפן, ושניפגש באמת רק בשמחות וברי מצווה ובנות מצווה. תודה לשניכם. עולם הכדורסל